حبسو اتسلا اخ شلي علي واتسلا بن دود محمد فارس ببنو وحسن ابراهيم ومحمد نمر ببيت كلهم الشيخ قام خبسوا؟ لا ببيت الشيخ لو خبسو راك المشترى يجي على شام و شلخوا الشوترين لخبس بباتيم الو. عثروا أنشيم لخكيرة؟ יש بنام شلوشا المختار ועוד האח המבוגר גאסם ועלי בעל המכולת ומוחמד פארס אחמד ובנו ומוחמד נמר וחסן אברהים. מי הוא המוכתר? אחמד חסין, אח שלי. מה דעתך אתה על מה שקרה? וואלה, אני עד עכשיו לא יודע, לא יכול להגיד לך מה ומי. זה רע בשבילנו גם כן. במה זה מזיק לכם? זה רע מאוד בשבילנו. אם הם נכנסו לכפר, אז הם עושים סימן לא טוב לכפר. ובאים לקחת מישהו מהכפר, ובאים לרצוח מישהו מהכפר, ולמה שאנחנו מ-48 עד עכשיו, שהיחסים בינינו כמו אש והנפט. ביניכם ובין מי? מהסורים. אז אתה חושב שאם הם נכנסו לכפר, נכנסו כדי להזיק לכם? אני חושב ככה.